שומע עבור, כל מה שרציתם לדעת על גיוס למשטרת ישראל. הטיפים מאחורי תהליך הגיוס, אופק וקריירה. שלום לכולם, אני רון אדרת. היום נשוחח על שלב מרכז הערכה, אליו תזומנו במידה ועברתם את יום המיון בלשכת הגיוס בהצלחה. אז מה זה מרכז הערכה, מה הוא כולל וכיצד תוכלו להגיע לבוחנים? כבר נשמע מהאורחת הבאה שלנו. איתנו נמצאת רפ"ק מיטל פקרמן, ראש חוליית מיון לגיוס. <coughs> היי מיטל, מה שלומך? מצוין, תודה. אנחנו שמחים לארח אותך אצלנו. אז מיטל, מה זה מרכז הערכה? על מה מדובר? אז מרכז הערכה הוא בעצם שם כוללני למגוון של שיטות מיון, מבחני אישיות, שאלונים שונים, ראיונות, מבחני מצב. מבחן המצב מהווה חלק משמעותי במרכז הערכה, ולגיוס למשטרה הוא למעשה מה שאנחנו מכירים וכולם מכירים בתור הגיבושון. הגיבושון אה, הוא למעשה מבוסס על ביצוע בפועל של מטלות ומשימות שונות הקשורות לתפקיד המיועד ובמקרה שלנו לתפקיד שוטר השטח המשמעות היא שנבחנות בו התנהגויות שהן חיוניות להצלחה של אותו תפקיד בגיבושון נבחנים מועמדים לתפקידי הליבה של המגזר היהודי אה, כלומר לתפקידי שטח דוגמת סיור בילוש תנועה וחקירות. אוקיי אז נכנסתי למרכז הערכה מה הדבר הראשון שאני עוברת? אז למעשה, טרם uh, הגעתך למרכז ההערכה, את תקבלי מלשכת הגיוס uh, פרטים לגבי uh, מיקום הגיבושון, זה יכול להיות uh, במכללה הלאומית, בבית שמש, או uh, בשלוחת uh, נעורים uh, ליד חבצלת השרון. והיום הזה שאת מגיעה אליו, הוא בעצם, uh, האורך שלו הוא יום אחד, סביב השעות שמונה עד חמש אחר הצהריים. את תקלטי בעצם את תפגשי את רכז הגיבושים, תקבלי הנחיות לגבי המתחם שאת נמצאת בו, קצת הסבר לגבי לוחות הזמנים, מה מצפה לך, את גם תעלי ככה על מדי ב', לכן גם חשוב להגיע עם נעליים נוחות, כדי שככה תוכלי להרגיש בנוח במהלך היום הזה, ולבטא את עצמך ואת היכולות שלך באופן המיטבי. הקבוצה שאת תגיע אליה, לרוב היא תמנה בין שישה לתשעה מועמדים. ומאחר והמשטרה כמו שאת בטח יודעת היא ארגון מגוון ורב תרבותי גם המועמדים אה, בקבוצה הם אה, מגיעים ממקומות שונים ברחבי הארץ ומה שחשוב מאוד להדגיש אה, זה שכל אה, מועמד ומועמדת מיועדים לתקן אחר לתפקיד מסוים ביחידות השונות ולכן כל אחד נבחן בפני עצמו המועמדים לא נמצאים בתחרות אה, והצלחה או אי הצלחה של אחד לא באה על חשבון האחר ואין לנו מכסות, זאת אומרת, אם בסוף התהליך כולם מתאימים, אז כולם מתאימים, בסדר? אה, אוקיי. mm -hmm. דגש נוסף, נוסף חשוב, מי הם המעריכים? אז בכל קבוצה יש שני מעריכים, פסיכולוג ממדור מיון, וקצין משטרה מהתחום המבצעי. המעריכים ילוו את המועמדים במהלך היום, הם אלו שמעבירים את התרגילים, מנחים, נותנים הוראות. שואלים גם שאלות, הם צופים במתרחש והם כותבים את מה שהם בעצם רואים. את בטח גם רוצה לדעת מה מחכה לך מבחינת התכנים והמשימות. כן, <עש> <אח> אני אשמח. אז, <אז> הגיבושון בעצם כולל משחקי תפקידים בין שוטרים לאזרחים. המועמדים מקבלים משימות ואירועים שדומים לאלו ששוטרים נתקלים בהם בשטח. חלק מהסימולציות מתבצעות באופן קבוצתי, כלומר קבוצת שוטרים מול קבוצת אזרחים, וחלק באופן זוגי או יחידני. כלומר שני שוטרים מול שני אזרחים, או שוטר מול אזרח. בסימולציות, בהן המועמדים נדרשים לשמש כשוטרים, הם גם מקבלים מדים, כובעים, אזיקים, אבל ממש אל דאגה, כי אנחנו בעצם מנחים את המועמדים כיצד להשתמש באזיקים באופן בטוח, ואנחנו בעיקר לא שוכחים שהמועמדים הם אזרחים. אנחנו לא מצפים שיהיה להם ידע משטרתי, שהם כן. יכירו... חוקים, סמכויות, המון מועמדים מגיעים עם החשש הזה, גם תוך כדי הגיבושון, וזה מאוד טבעי שהם לא ידעו כיצד החוק מורה להם לפעול, אבל חשוב לומר, וזו הזדמנות טובה לומר את זה גם כעת, שאנחנו לא מצפים שהם ידעו את החוקים והידע המשטרתי, אנחנו ממליצים למועמדים לשים את זה בצד, ולפעול באמת לפי מה שנראה להם נכון והגיוני, וכמה שיותר להפעיל את שיקול הדעת שלהם. מה נראה להם הגיוני לסיטואציה, מה נראה להם נכון אה, לעשות, תוך כדי תנועה. חשוב להגיד, לה, להדגיש שגם במציאות, שגם בסימולציות האלה, כמו במציאות, הדברים יכולים גם להתפתח. נתונים יכולים להתווסף, המצב יכול להשתנות, פתאום מתקבלים עדכונים חדשים, תוך שם. כדי, והציפייה שלנו מהמועמדים, שיתמודדו איתם, אה, שוב, דרך הפעלת שיקול דעת ואיזשהו היגיון בריא אה, שמנחה אותם. בחלק מהמשימות המועמדים גם יתבקשו לשחק אזרחים שונים שנפגשים עם השוטרים. כמובן שגם במקרה הזה הם יקבלו הנחיות ברורות ומפורטות איך לפעול. אנחנו גם כאן לא בוחנים יכולות משחק, כן? <laughs> אנחנו מחפשים מועמדים uh, לגיוס למשטרה, אבל כן חשוב כמה שאפשר להיכנס לדמות. משימה נוספת היא בעצם הצגת נושא. Uh, עוד טרם ההגעה לגיבושון המועמדים מקבלים מלשכת הגיוס איזושהי הנחיה להכין שלושה נושאים uh, חברתיים להצגה בגיבושון. Uh, במהלך הגיבושון עצמו uh, אנחנו מבקשים מהמועמדים לעמוד בפני הקבוצה ולדבר על נושא uh, שהכינו מראש במשך שלוש עד חמש דקות. Uh, זה ברור לנו שהרבה מאוד uh, אנשים חוששים לדבר מול קהל וזה חשש שהוא מאוד מובן וטבעי ולכן ההמלצה היא כן להתכונן ולהתאמן מראש, למצוא איזה מישהו שמולו אתם ככה, אה, ככה תציגו את הנושא אה, ואולי גם תדעו לענות על שאלות. בפועל בגיבושון המעריכים בוחרים לרוב נושא אחד אה, משלושת הנושאים, אבל כן צריך להגיע ולהיות מוכנים על שלושתם. חשוב להדגיש שהנושאים הללו צריכים להתי... להתייחס לסוגיה חברתית ולא איזשהו סיפור פרטי שלכם, חוויות אישיות שעברתם לדוגמה, אם, אם עשיתם שירות צבאי ביחידה מסוימת, אז זה לא המקום לבוא ולספר אה, על זה, אלא הנושאים צריכים להיות חברתיים ככל האפשר. מה זה חברתיים? את יכולה לתת אה, דוגמה? תראי, יש את הנושאים המאוד פופולריים שאנשים מגיעים איתם, כמו? <laughs> אז לאו דווקא אולי אה, זה, זה נכון לומר את זה, אבל אנשים, אה, רשתות חברתיות, תאונות דרכים, אה, כמובן ש... אנחנו מעודדים אה, שהנושאים יהיו כמה שיותר מגוונים ולאו דווקא הנושאים השכיחים האלה אבל כן זה פחות לספר על עצמי מה שנקרא פחות ויותר להביא איזשהו נושא שקצת חקרתי קצת למדתי אותו ואני חושב שגם אולי אנחנו, אני חושב שגם הקבוצה אולי יכולה להתערם ממנו. <אם>, יש לך כמה טיפים לחלוק עם המאזינים איך הם יכולים להתקון על היום הזה? אז אני חושבת שקודם כל להבין לקראת מה אתה הולך, שזה גם קצת מה שעשינו כאן, יש, יש לידע הזה ולמידע הזה בעיקר איזושהי משמעות בלהפיג את העמימות ואת החרדה ולסייע ולהתכונן. כמובן שמומלץ להגיע לאחר שנה טובה ובלי שאנחנו ככה מוטרדים או מוסכים ודברים אחרים שמעסיקים אותנו, כדי שנוכל להביא את עצמנו לידי ביטוי. הניסיון שלנו מלמד גם שהרבה פעמים אנחנו לפני הגעה למרכז הערכה, יש לנו נטייה לחפש עצות מכל מיני אנשים כן. אבל חשוב לעשות זאת בצורה מאוד שקולה וגם להטיל ספק בדברים. לצערנו באמת יש המון שמועות שמסתובבות בחוץ לגבי הגיבושון והמיון כולו גם ברשתות החברתיות וגם לפעמים בקרב שוטרים וכמעט כולן לא נכונות. לשם כך התכנסנו כאן כדי להבהיר את הנושא. בדיוק. במיוחד, מומלץ להיזהר מכללי אצבע. זאת אומרת, בשום פנים ואופן אל תעשה כך. או אם ישאלו אותך, אז תגיד כך, אוקיי? כן. אה, אין תשובה אחת נכונה. בכל הסימולציות וההתמודדויות שאנחנו ככה מציפים את המועמדים, אין דרך אחת להתמודד שהיא נכונה. אין תשובת בית ספר, מה שנקרא. והניסיון לפעול באופן מלאכותי, בדרך כלל בולט אה, בגיבושון, אנחנו מזהים את זה, וזה לא משיג את המטרה. ו, וחבל, לפעמים אנחנו רואים אנשים שככה עברו הכנה לא נכונה, ומגיעים מאוד מקובעים, או מאוד עם איזשהו שטאנץ מסוים, שלה, שאנחנו מבינים שאמרו למועמד, והוא לקח את העצה הזאת, תימנע מלעשות איקס, והוא הולך עם הדבר הזה. וזה בולט. וזה בולט, וזה בסוף אולי הורס לו, כי יכול להיות כן. שזה מועמד כן עם פוטנציאל. בנוסף, משהו מאוד חשוב, אני ממליצה לכל אחד מהמועמדים אה, ככה לחשוב עם עצמו אה, כסוג של ככה הכנה מנטלית מה לדעתו התכונות והמאפיינים והמאפיינים שנדרשים לתפקיד השוטר. ואחרי שהוא עושה את הפעולה הזאת, לחשוב אילו מה, אה, מהמאפיינים הללו, על אילו מהמאפיינים הללו הוא עונה. כן. אוקיי? לדוגמה, אם אני חושבת שאני אה, מאוד מאוד בולטת בגישה שירותית לצורך העניין, ולדעתי זה גם משהו ששוטר אה, צריך שיהיה לו, אז אני ממליצה כן להשתדל להביא את החוזקה הזאת לידי ביטוי בגיבושון. כן, אוקיי? במובן. אוקיי? ובנוסף, לחשוב אולי על דברים שאני פחות חזקה בהם, אה, שרלוונטיים לתפקיד השוטר ובכלל, ואולי עליהם קצת לעבוד עד שאני מגיעה לגיבושון. אוקיי? Okay. זאת אומרת, אני לא ממליצה למועמדים לנסות להיות מה שהם לא, אבל כן לחשוב, אה, באמת, אה, אלו נקודות חוזק אה, אפשר להביא לידי ביטוי שהם רלוונטיים לתפקיד, ואולי קצת כן לחזק ולעבוד על הדברים שאולי אה, הם פחות, אה, אני פחות חזקה בהם והם משמעותיים לתפקיד השוטר. אה, כשכל הדברים שאני אומרת, הם לא רלוונטיים רק למיון עצמו, אנחנו מסתכלים קדימה להתאמה לארגון ולהתאמה לתפקיד, אוקיי? נכון. אוקיי ו כן, okay. ובסוף חשוב מאוד לזכור שאנחנו לא מחפשים שוטרים מן המוכן, זה שלב אחד בדרך, כל מי שיעבור את התהליך הוא בעצם יעבור הכשרה ויקבל את כל הכלים, אנחנו בעיקר מסתכלים על איזשהו פוטנציאל, פוטנציאל להיות שוטר בעתיד, וברור שהגיבושון הוא לחלק מהאנשים יכול להיות לא פשוט ולא קל ומציף ואינטנסיבי, אבל גם עבודת השוטר היא כזאת, נכון. <laughs> אז יש הלימה. אוקיי, אז סיימתי את היום, מה עכשיו? איך כן אני יודעת אם אני עברתי בהצלחה, לא עברתי? שאלה טובה, ואני בטוחה שהיא מאוד מסקרנת. אז לאחר הגיבושון, בעצם מאבחנת בלשכת הגיוס, מתקשרת לעדכן את המועמדים לגבי התשובה שהתקבלה מבחינת מידת ההתאמה. התשובה הזאת היא לא מתבססת רק על הגיבושון, אלא היא בעצם תוצר של כל מרכז הערכה. זאת אומרת, יש שקלול גם של מבחן המצב הגיבושון. כל המידע שהופק משם, גם המידע ממבחני אישיות, זאת אומרת כל המידע שהצטבר מיום המיון, שזה מבחני אישיות, ראיון המאבחנת בלשכת הגיוס, וכל מידע אחר שככה יתווסף לתהליך, ועל בסיס כלל המידע הזה, מתקבלת בעצם התשובה, זאת אומרת פסיכולוג אחר שהוא לא היה במרכז הערכה, הוא לא ראה את המועמד, הוא מגיע נקי, אוקיי? <אח> ובוחן את כלל הנתונים. Uh, ועל בסיס uh, כלל הנתונים בעצם uh, מתקבלת ההחלטה ולפעמים אנחנו גם עם כל מיני שיקולים שלנו בוחרים גם לזמן מועמדים uh, לראיון אצלנו במדור מיון אצל פסיכולוג. כן, אולי חסר מידע, אולם, אולי uh, יש סימני שאלה שחשוב לברר דרך הראיון. Uh, אז היא גם אופציה שקיימת uh, והיא uh, מתקיימת עבור חלק מהמועמדים ולאחר השלב הזה בעצם שוב מתוכלל המידע ומתקבלת התשובה. אוקיי, okay, מעולה. תודה רבה מיטל על הידע שחלקת איתנו, ותודה לכם על ההאזנה וההקשבה. הצטרפו אלינו גם בפרק הבא של שומע עבור. בינתיים אתם יותר ממוזמנים לחפש אותנו גם בספוטיפיי, נשקת גיוס, משטרת ישראל.